שלום, קוראים לי רותם. ולי מקסים. אנחנו עושים ניסוי של טוש שחור של קרומטוגרפיה שחורה. המצרכים שצריך הם טוש שחור, נייר, כוס פלסטיק ומים. מהלך הניסוי: לוקחים נייר וטוש שחור ושמים טוש שחור על הנייר. טוב, זה יפה. עכשיו שופכים מים לכוס. עכשיו להכניס את זה לכוס. עכשיו נחכה מספר דקות. הנה זה מתחיל לעלות. תגידו מה אתם מצפים שייצא, אחרי זה נסדר את הסוף, נצלם את הסוף. אנחנו מצפים שייצא טוש שחור על כל הדף. פס כזה של צבע שחור.